שיטה קבועה של היצר הרע. מה השיטה שלו? לנפח. אתה לא מסוגל לעמוד בזה. תראה, כמו שיש אנשים מדברים איתם על שבת למשל. איך אתה רוצה שאני אשמור שבת? הכל אסור. אסור להדליק אש, אסור לנסוע, אסור לנשום, אסור לאכול. כן, הוא כבר מוסיף. זה יצר הרע. סוג של ניפוח. אדם מסתכל על השבת מזווית נכונה. מה זה שבת? זה להחליף הנאות שאתה יכול לעשות אותם כל השבוע, בהנאה ברמה יותר גבוהה שאתה לא יכול להשיג אותה כל השבוע. דווקא על ידי האיסורים של שבת, את זה שמעתי פעם מבחור ששמר שבת לראשונה בחייו, וכך הוא הגדיר את הדברים לפני צאת השבת כשדיברתי איתו. הוא אומר, גיליתי לראשונה שמה זה לשמור שבת? להחליף הנאות שאני יכול לעשות אותם כל השבוע, בהנאות ברמה יותר גבוהה שאי אפשר לעשות אותם כל השבוע. וזה דווקא על ידי מה שאסור לעשות בשבת. כי זה שיש לך 24 שעות בלי נסיעות, בלי טלפונים, בלי לחצים, בלי כל העולם שמסביב, סוג של הרפיה, של מדיטציה, שלווה כזו, אדם 24 שעות נכנס לרגיעה של קידוש, סעודה, דברי תורה, בית כנסת, מנוחה, שיחה עם האישה, אישה עם בעלה. היום בני זוג משוחחים, טלפונים באמצע, וכל כמה הפרעות יש להם, כמה הזדמנויות יש להם באמת להרגיש אחד את השני. אנחנו בעולם טכנולוגי שהוא מאוד מקל על החיים, מצד שני הוא מאוד פוגע בתקשורת שבין אנשים. פעם אנשים היו מדברים פנים מול פנים, אחר כך נכנס הטלפון לתמונה, מדברים בלי לראות אחד את השני. היום במיילים או בסמסים וכו', אפילו לא מתקשרים להגיד שנה טובה, כותב לו שנה טובה. עוד מעט נגיע למצב, שניים יושבים באותו שולחן, יש 20 יושבים, אלה יושבים פה וזה שם, כותב לו, תשלח את המלח, כותב לו.